עוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רואה שהשתבח שמו לעד, ערב יום השואה. באמת אני שמח פה לראות אנשים שככה אני אכיר אותם מכל השיעורים שאני מגיע לפה, ובאמת אנשים גם ופרצופים שלא ראיתי אותם עדיין, השתבח שמו. ערב יום השואה זה ערב שהוא לא פשוט לעם ישראל. שואה שעברנו אותה לפני 80 שנה, דברים איומים ונוראים שבחלק מהשיעור אנחנו נבוא וניגע בהם ונספר גם כמה דברים שאנשים עברו. אני אחלק את השיעור הזה לשני חלקים, שני נושאים עיקריים שהכנתי עליהם את השיעור בעצם. נושאים שאני חושב שחייבים לדבר עליהם בזמן הזה, שאנשים מגיעים אליהם בצורות לא פשוטות, אנשים שחווים את זה יום יום, גם אנשים שלצערי אני אומר יושבים פה, גם אלה שחווים את זה יום יום, וגם כל יהודי מגיע המצב הזה שהוא חווה את הדבר הזה שאני הולך היום לבוא ולדבר עליו, וזה הדבר הנורא הזה שקוראים לו ייאוש. ייאוש זה משהו שעובר כמעט על כל אדם, בין יהודי, בין גוי, שאומר לעצמו, די כבר, זהו, הגעתי למצב הזה, ונמאס לי, ואני לא יכול יותר. זה כל כך מתחבר לתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, תקופת ימי העומר, שהרבה אנשים לא יודעים מי זה היה רבי עקיבא הגדול. רבי עקיבא, התנא האלוקי, זה ראש התנאים בכל מקום. יש אפילו כאלה שאומרים שבזכותו יש לנו תורה שבעל פה, ככה גם הגמרא אומרת את זה. דרך אגב, הוא אחד התנאים שיש עליו הכי הרבה שבחים בכל התורה. הוא עשה כל כך הרבה דברים לטובת עם ישראל, והוא עשה כל כך הרבה דברים כדי שהתורה לא תשכח. והוא עצמו, רבי עקיבא, שכמה שהוא היה בקושי גדול ובבעיה גדולה שהוא היה נמצא בה, הוא התחיל בתור עם הארץ. כל מי שיושב פה, אני לא חושב שהוא לא עבר את גיל 40, חוץ מויקטור שיהיה בריא. רבי עקיבא התחיל ללמוד תורה, לא התחיל ללמוד תורה, התחיל את האלף בית בחיים מגיל 40. לא יודע לקרוא, לא יודע לכתוב, לא יודע שום דבר מהחיים. והוא התחיל את הדבר הזה, הוא התחיל את האלף בית בבית ספר, ואחרי שהוא למד את הקריאה, הוא היה יושב מול הרבנים שלו שילמדו אותו תורה, עד שאחרי 13 שנה הוא נהיה בעצמו רב. בדרך, כל מה שהוא עבר, רבי עקיבא, כל מה שמסופר עליו, שהוא עבר דברים מאוד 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 לא פשוטים, שבסופם יצא מזה טוב גם, כן? אבל עד שהוא הגיע למקום הזה שהוא הגיע אליו, הוא עבר תלאות. הוא ראה איך הורגים חברים שלו, אשתו נפטרת מן העולם, הבן שלו נפטר מן העולם, דברים לא פשוטים. הוא בין היחידים שיכל להגיד על עצמו כל מה שהוא עבר, אבא, ריבונו של עולם, חזרתי אליך. חזרתי בתשובה, מארץ התשובות, הגמרא אומרת. רבי עקיבא, תבינו, זה ראש המדברים בכל מקום. רבי עקיבא היה גדול הגדולים. וכל מה שהוא עבר, וכל מה שהיה לו אי פעם, הבאתי לפה את הגמרות שמדברות עליו, הזוהר שמדבר עליו, על רבי עקיבא. הגמרא אומרת שרבי עקיבא היה יכול לטייל בין כל העולמות. זה לא דבר שהוא פשוט. הוא משאיר את הגוף פה, והנשמה יוצאת ממנו, הוא מוציא את הנשמה מהגוף, זה לא דברים שאנחנו יכולים להבין אותם בכלל, השכל. ורבי עקיבא היה כזה. למה אני מספר לכם את כל ההקדמה על רבי עקיבא? רבי עקיבא אומרת עליו הגמרא במסכת יבמות, בדף סמך ב', שהיו לו 12,000 זוגין של תלמידים, 24,000 תלמידים, 12,000.
זוגות של תלמידים. וכולם, אומרת הגמרא, כולם מתו בפרק אחד. מה זה פרק אחד? פרק אחד, 32 ימים, מתו כל ה-24,000. תבינו, בן אדם חוזר בתשובה, נהיה לא רב, נהיה הרב. הכי גדול, הכי ענק, עם הכי הרבה תלמידים, מוסר את הנפש, לא מגיע הביתה לאשתו, לא רואה אותה, לא מדבר איתה, 12 שנה, מגיע עם 24,000 תלמידים, וכולם מתים לו בחודש אחד. שתבינו את מה שאני אומר לכם, כן? 750 לוויות כל יום. זה 750 אלמנות. זה אלפים של יתומים. בן אדם אחר היה אומר לשם, חס ושלום, כן? היה כופר בשם, אמר, מה זה? כל כך הרבה עשיתי בשבילך אבא שבשמיים, נתתי את כל מה שנתתי אי פעם כל החיים, ויתרתי על הכל, היום אני בן 80, העמדתי לך כל כך הרבה תלמידים ואתה לוקח לי אותם, ואתה הורג לי אותם. למה אבא? אם זה היה רב אחר, כן? תבינו מה זה, הוא קובר את כל התלמידים שלו. 32 ימים כמניין גימטרי הכבוד, שלא נהגו כבוד זה בזה. תבינו מה התורה אומרת, לא נהגו כבוד זה בזה, יש מפה עד הים, מה זה לא נהגו כבוד זה בזה, כל הפירושים. אבל יש לנו אחד, שהוא גאון הגאונים, עשה פירוש על כל הגמרא, קוראים לו המהרש"א הקדוש. המהרש"א אומר, אתה יודע למה הם מתו? לא נהגו כבוד זה בזה ואין לנו כבוד אלא תורה. והמתו במיוחד, אומר המהרש"א, בפרק זמן הזה, מפסח ועד עצרת, שזה חג השבועות, שלפי התורה זה זמן של רפואה. זה לא זמן של מיטה, של דין. זה זמן של רפואה. פסח זה רפואה. אייר, חודש אייר, זה ראשי תיבות, אני השם רופאך. זה זמן של רפואה, אומר המהרש"א. ובדווקא, בדווקא, הוא לקח אותם, השם יתברך בתאריך הזה. בתאריכים האלה. 32 ימים. אתם יודעים למה? אומר המהרש"א, רק לפי העונש שהם קיבלו, אני יכול להגיד לך, למה הם קיבלו את העונש הזה. הם מתו במיטה משונה. מיטת אסכרה זה המיטה הכי משונה, הכי קשה. הגמרא אומרת בברכות, שזה המיטה הכי קשה שיכול להיות לאדם. מיטת אסכרה. ומה זה אסכרה? זה חנק מתוך הגוף מבפנים שעולה לקיבה, ומהקיבה לבטן, ומהבטן עולה למעלה לגרון, הגרון מתנפח והבן אדם מת. ככה הם. אומר המהרש"א, אתם יודעים מה הם עשו? הם דיברו לשון הרע. המהרש"א אומר, תדע לך, הם מתו בגלל אבון לשון הרע. תדעו לכם, השיעור שהכנתי היום זה רק ההקדמה של השיעור. יש הרבה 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 אנשים שמתקשרים אליי. אני לא אגיד מה, מי ומו, יש נשים שמתקשרות אליי ואומרות לי, רבנו, מותר ללכת לים? אפשר עכשיו ללכת לים? אני תמיד מתבלבלת בין המצרים לספירת העומר. צדיקה, כל השנה אסור ללכת לים. לא רק בימי, כל השנה אסור ללכת לים. אבל את שואלת על ימי העומר? אשריך, כל הכבוד. אני רואה אנשים, לפני איזה כמה זמן, הייתי באיזה מקום לפני שבוע, עמדתי מחוץ לאוטו. מחוץ לאוטו עמדתי. יצא איזה בן אדם, לא לי, לאוטו שעמד לפניי. מישהו שחסם לו את ה... מישהו שחסם לו את החניה. הלו, הלו, דופק לו על החלון. בום, בום, בום. אמר לו, תזיז את האוטו. אמר לו, בסדר, אני אזיז, למה אתה לא מבקש? תזיז, אתה חוסם לי את החניה. אתה רואה אותו, את הבן אדם הזה, קצת לא עבר הרבה זמן מפסח. יש לו זקן קצת, זיפים. אתה רואה, הוא שומר עומר. הוא שומר עומר. אבל על הפה שלו הוא לא שומר. איך אנשים מקפידים על הזקן? איך אנשים מקפידים? וואי, רבנו זה, אני שומר, אני זה, בטח עומר. אבל על הפה אתה לא שומר. על הפה
שומר אמר שאתה יודע למה הם יסלקו? אתה יודע למה הם הלכו? כי הם דיברו לשון הרע אחד על השני. הם מתו במיטה משונה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו לא מתעוררים. אני לפני שבאתי לפה, הייתי בהשכרה בשכונת התקווה. אני רוצה להגיד לכם משהו, דיברתי שם גם דברים לא פשוטים. לפני, דקה לפני שאני נכנס להדרשה, הודיעו לי שהיה הפיגוע בגוש עציון, פיגוע דקירה בגוש עציון, איך שנכנסתי. רבותיי, תקשיבו טוב, הגמרא אומרת, במסכת שבת בדף למד ג', באבון נבלות פה, מגיעים אסונות לעולם. בחורי ישראל בגבולות, זה החיילים שלנו, לא עלינו, נרצחים, לא חוזרים הביתה. יתומים זועקים ולא נענים. אלמנות בוכות וצועקות ולא שומעים אותם. בגלל האבון הזה שנקרא אבון נבלות הפה. שבן אדם מנבל את הפה שלו, בן אדם מרחל, לא אכפת לו, לא מעניין אותו אף אחד. לא מעניין אותו מאף אחד. תראו, לפני חודשיים, רבותיי, חודשיים עבר, לא הרבה, חודשיים. הקדוש ברוך הוא מביא לעולם רעידת אדמה, 50 שניות, 40 אלף איש. 50 שניות רעידת אדמה. הרגישו אותה גם פה. 40 אלף איש, לא מתעוררים. באותו שבוע, שני ילדים, שני אחים קטנים נדרסים למוות, לא מתעוררים. שבוע אחרי זה, שני אחים, יריות, נרצחים למוות, לא מתעוררים. עוד שבוע וחצי עובר, שני אחיות, נדרסות, לא מתעוררים. לא מתעוררים. אחרי יום אמא שלהם נפטרת, לא מתעוררים. לפני החג, שני אחים, טובים למוות, אח ואחות, לא מתעוררים. אתמול אימא, 10 ילדים, מדרדר עליה האוטו שלה. זהו, אימא לא חוזרת הביתה יותר, שמעתם את ההלוויה של הילד, לא מתעוררים. הילד הוא צעק בהלוויה, אימא סליחה, אני מצטער, אימא, איך הלכת מאיתנו, אימא, אני מצטער, אימא, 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 סליחה, אימא. לא מתעוררים. שואל את עצמי, עד מתי, עד מתי? עד מתי נעשה את הדברים המרושעים האלה? נעלה פוסטים אחד על השני. לא מתאים לו איזה מישהו, איזה חבר, מלכלך עליו בקבוצה, רומס אותו, מקלל אותו, לא נראית לחברה שלה, יורה בה, עד שהיא לא רואה אותה גמורה. איפה זה חלף מאיתנו? ואומרת הגמרא, אתם יודעים למה? על רבי עקיבא הגדול יש כל כך הרבה שבחים, כי הוא היחידי בעולם שהיה צריך להתייאש וליפול ולא נפל. הוא קבר את כל התלמידים שלו, את כולם אחד אחד אחד, הוא לא התייאש. אבל הוא אמר, אני מפה ימשיך הלאה. לאן? אומרת הגמרא שהוא הלך ליבנה, ירד אצל רבותינו שבדרום וקיבץ 5 תלמידים, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע, והם העמידו את כל התורה שלנו. כל התורה שאתם רואים היום זה הם, כל הגמרא שאתם רואים היום זה הם. מ5 אנשים שאחד לא התייאש בחיים, שהיה לו את כל הסיבות בעולם לזרוק את הכיפה, לזרוק את הציצית, לזרוק את הכובע, לגלח את הזקן ולהגיד, אבא, הבנתי אותך, אתה לא רוצה אותי. להגיד, אבא, די, נמאס לי. היה לו את כל הסיבות בעולם לרבי עקיבא להתייאש, והוא לא התייאש אף פעם.
אומר ספר צדקת הצדיק בתורה קנ ד רבי צדוק הכהן מלובלין, תקשיבו מה הוא אומר. כשם שצריך אדם להאמין בהשם יתברך, כמו שאדם צריך להאמין בהשם יתברך, כך צריך כל אדם להאמין בעצמו. כמו שאתה מאמין שיש השם יתברך ויש לך אמונה בהשם ויש לך ביטחון בהשם, ככה אתה גם צריך להאמין בעצמך. ככה אומר רבי צדוק. אתם יודעים שלמדתי את התורה הזאת, כמה כוח אני קיבלתי, כמה כוח בן אדם מקבל שהוא לומד תורה והוא מבין, וואלה, אני מאמין בשם יתברך, הוא ייתן לי את הכוח הזה להמשיך, הוא ייתן לי את הכוח הזה, אני בטוח ב-100% בהכל. אתם יודעים כמה סיפורים יש מהשואה של אנשים שכבר חשבו שכבר זהו, הם לא יראו יותר אף אחד, לא יראו יותר את המשפחה שלהם, חשבו שהם ימותו כבר. האדמור מצאנז, יש לכם פה את הקהילה הזאת, היא לא רחוקה מפה, בנתניה. האדמור מצאנז קבר בשואה 12 ילדים ואת אשתו. תגידו לי, אפשר להמשיך אחרי דבר כזה? בן אדם מאבד את כל המשפחה שלו, לא ילד אחד, לא שתיים, לא שלוש, לא ארבע, לא 10, 12 ילדים. אבותיי, הוא עולה לארץ, הוא פותח חסידות, חסידות סן שנקראת היום פה בנתניה, וממשיך את החיים שלו ומביא עוד 12 ילדים לעולם, מתחתן שוב. אתם יודעים למה זה? כי בן אדם צריך גם להאמין בעצמו שאני יכול עוד להמשיך, אני יכול עוד לקום מהמקום שהתרסקתי אליו, אבא, אבל אתה תעזור לי. אתם יודעים כמה בזמן האחרון, אני אומר לצערי, גברים שמתגרשים נופלים לכזה שאול תחתית, לכזה דבר איום ונורא, שהנשים שלהם עושות להם ניכור הורי, לא נותנים להם לראות את הילדים. איזה דבר גרוע, איזה אסון נורא זה. איזה מישהו דיבר איתי לפני איזה שנה, אמר לי, יש לי רבנו 3 ילדים כבר, חצי שנה לא ראיתי אותם. אשתי לא נותנת לי לראות אותם, לא עשיתי לה כלום. היא עושה לי דווקא. איך אני ממשיך מפה? מה אני עושה? אמרתי לו, יש לך אמונה בהשם. יש לך ביטחון בהשם. אל תלך לחפץ אצל רבנים. יש לך את אבא שבשמיים, תדבר איתו. תפקה לו, רק הוא יכול להושיע אותך. עננו למי שענה לאברהם אבינו, אבא, מי שענה לאברהם אבינו, תענה לנו גם. מי שיש לו בעיה אי פעם פה, כל החיים, שלא יהיה לאף אחד פה בעיות, אבל מי שיש לו דכדוך, ייאוש כלשהו, דע לך, הכלל הוא שאין ייאוש בעולם כלל. אבל זה לא סיסמה כזאת של רבי נחמן. מה זה אין ייאוש בעולם כלל? מה זה הדבר הזה, אין ייאוש בעולם כלל? אם הבאת, אתה בעצמך אתה בייאוש, אתה הבאת את הייאוש הזה על עצמך לעולם. כי בעולם הזה אין ייאוש. ככה אומר רבי נחמן. אם נכנסת לייאוש, זה לא כי יש בעולם ייאוש, זה כי אתה הבאת את הייאוש לפה עכשיו. אתה נכנסת לתוך הבור הזה. אתה הבאת את עצמך לזה. תגיד לי, אם תהיה עצוב, אם תהיה חד ושלום עצובה, תהיה בדכדוך, בבכי, המצב ישתנה? לא. הוא לא ישתנה. הוא ימשיך להיות אותו דבר. אז למה להיות בייאוש? למה להיות בעצבות? זה אני אומר את כל זה, כן? כל השיעור הזה הכנתי פה, הם יודעים למי, נכון? זה לא לכם, זה לי. שלא תחשבו ש... ממש לא. דברים קשים שבן אדם שומע כל יום, ואני לא צריך להגיד לכם, כן? דברים נוראים, אנחנו חושבים שרק משה בחדשות, יש עוד הרבה דברים שלא מספרים לנו. שבוע שעבר, הלך לנו אחד החיילים, אם אני לא טועה, זה היה ממגב, ולא דיווחו על זה בחדשות. כנראה לא רצו להחיב לנו עוד יותר, אני יודע. הדבר הזה של הייאוש נמצא במקומות של השם ירחם. אבל אתה צריך תמיד לדעת ללמוד איך אני יוצא מזה. והיום בעזרת השם בשיעור הזה, בעזרת השם יזכה אותנו, נלמד איך לצאת מהדבר הזה שנקרא ייאוש.
אמרתי את זה פה פעם, אמרתי את זה פה פעם, לפני איזה שנה שדיברתי פה, אני חושב זה היה. תדע לך, שאתה עובר היום באינסטגרם, בטיק טוק, בפייסבוק, ואתה מסתכל על חיים של אנשים אחרים, אתה מכניס את עצמך לייאוש. אתה מכניס את עצמך לייאוש, בין במודע, בין בלא, בין בתת מודע. אתה אפילו לא יודע את זה. אתה רואה שהוא כרגע באמסטרדם, את רואה שהיא במלדיבים עכשיו, ואת, ואת יושבת באיזה שמירה, באיזה מקום, יושבת ב... שבת בעבודה, ב-20 דקות הפסקה, את רואה זאת עם תאלת, זאת עם תאלת, זה מכניס את האדם לייאוש. אתה רואה עכשיו, הוא קנה אותו חדש. אתה רואה עכשיו, זאת היא, תראה את זה מצליחה, היא קיבלה תואר. זה מכניס את האדם לייאוש. כשאתה מסתכל על חיים של אנשים אחרים, ואתה לא חי את החיים שלך, אתה נכנס לייאוש. ואז מה קורה מיד? אתה מתחיל לחיות חיים שהם לא שלך. אתה רוצה להיות כמו האושיהי של הטיק טוק, אתה רוצה להיות כמו הטיק טוקר הזה, תראו איך הוא מצליח, כמה אנשים סביבו. מחיים, אתה מתחיל לחיות חיים שהם מדומים, שהם לא חיים שלך. ואז הייאוש מתחיל להתגבר עוד יותר, ואתה אפילו לא יודע את זה. אין, עדיף שהוא לא ייגע בחשמל, באתי להגיד לו, כי אז יהיה נחמד. היה איזה איש מסחר אחד לפני 40 שנה, זה היה המעשה הזה. תקשיבו טוב למעשה הזה. הוא כל שנה היה הולך לעשות יריד. אתם יודעים מה זה יריד? היה הולך כמו ב... איך קוראים לזה פה? בתל אביב. במתחם האומנים שם. היה הולך, קונה סחורה ב30,000 רובל. הולך, קונה סחורה. יום אחד, שנה אחת, הוא לא הרגיש טוב. אז הוא אמר, הוא כל שנה היה עושה מה30,000 האלה, היה עושה מהם 90,000 רובל. כל שנה. ככה היה במסחר. כל שנה היה הולך, היה עובד 3-4 חודשים, מה30 האלה היה עושה 90. אומר, טוב, את מי אני אשלח לעשות לי מסחר? האדם הכי קרוב אליי בעולם, מי זה? זה לא הכלב, מי זה? זה אשתי. אני עכשיו אני חולה, אני לא מרגיש טוב, את מי אני אשלח? את אשתי? נכון? אבל מה אני אעשה? שהיא לא תבזבז את ה30,000 רובל ביריד, אני אתן לה עוד 10,000, קחי תבזבזי אותם, ואחרי זה תהיה פנויה, תעשי לי באיפה שאני אגיד לך, זה מה שתעשי, תעבירי את הכסף מפה לפה, תקחי, תקני סחורה מפה לפה, וזה מה שתעשי. אמרה לו, בעלי היקר, אין בעיה. נתן לה 30,000 רובל, אחרי זה נתן לה עוד 10,000 רובל לבזבוזים, והיא הלכה. אז לא היו טלפונים, לא היו גלויות, לא היו כלום, היא הגיעה למקום שהוא אמר לה, אבל אישה כמו שהיא אישה, היא רוצה ללכת קודם כל לעשות הקפה ראשונה. הקפה ראשונה כנגד אברהם אבינו, והינו המדונה אלוהינו עלינו מעשה ידינו, הולכת לעשות סיבוב קניות. רוצה לראות מה... רוצה לבזבז את ה10,000, מה? למה באתי לפה? מסחר, מסחר, אבל קודם כל עשירייה. רוצה לראות מה יש בלוי ויטון שם. רוצה לעשות זה. הולכת, מסתכלת, מודדת, מרמרידה, מסתכלת, בודקת, זה, בזבזה את כל ה10,000 שקל. אחרי שעתיים, את כל ה10,000 רובל. הכל נגמר, הכל. היא לא שמה לב. 30,000 רובל שבעלה נתן לה, נפלו לה מתוך הג'קט. הלך הכסף. אחרי איזה כמה דקות שהיא בוכה, היא שומעת שמישהו מצא את הכסף. מצאתי 30,000 רובל. באו אליה ואמרו לו, מחילה, זה של האישה הזאת. לא נכון. אני הולך לפי ההלכה. בהלכה כתוב שמי שמוצא כסף, של מי הכסף? שלו. למה גם אם השם על הכסף? הכסף הזה שלו. אני הולך לפי ההלכה, רבותיי, וזה של... כן, הלכה, אבל הבחורה פה היא בוכה, זה שלה, היא בוכה, היא אומרת שנאבד לה, והנה אתה מצאת 30, וזה 30, וזה שלה. רבותיי, אני איש של הלכה. פתאום בא איזה אחד, הוא לא בדיוק איש של, הוא לא בדיוק איש של הלכה, כן? הוא מלא עם המילים השחורים. המילים של, איך קוראים לה החברה הזאת, משה? זאת שיש לך באוטו, איך קוראים לחברה הזאת? איך קוראים לה?
דולצ'ה גבנה, כן, המילים של דולצ'ה גבנה. אמר לו, תקשיב טוב, תחזיר לה את השלושים. אמר לו, אמרתי, אין פה הלכה, תחזיר לה את השלושים. אמר לו, חביבי, אני לא מחזיר לה את השלושים, בוא נלך לרב. מזל שהדולצ'ה גבנה הוא היה מכבד רבנים, מזל מה, מזל לא. הלכו לרב. טוב. כבוד הרב, הוא מצא 30,000 רובל. מה הלכה אומרת? אנחנו יודעים שלגברת הזאת הלכה 30,000 רובל, והוא מצא אותם אחרי כמה דקות. מה הלכה אומרת? אמר לו, הלכה אומרת שזה שלו. זה לא שלה. מה, באמת הרב? כן. אבל תספרו לי רגע. תספרו לי שנייה, רגע. איך הגיעה לה 30,000 רובל לגברת הזאת? אז הוא אומר לה. אז הוא אומר, האישה הזאת היא באה לעשות מסחר עם הכסף של בעלה. היא באה להעביר את הכסף מפה לפה, ו... זה לא הכסף שלה אז. נכון, זה לא הכסף שלה, זה הכסף של בעלה. אז הכסף שלה תחזירו לה. למה? כתוב בהלכה שעם הכסף שלי אני מתייאש. אבל בעלה לא יודע שנגנב הכסף, נכון? אז הוא לא מתייאש. הוא לא מתייאש, זה הכסף שלו. תחזיר את הכסף. דעו לכם, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הנשמה הזאת שלך, שיש בתוכך, היא לא שלך, היא של הקדוש ברוך הוא. אז מה אתה מתייאש? זה לא שלך. אם היית יודע שהנשמה הזאת שיש לך היא לא שלך, כמו שהכסף הזה שנאבד לגברת הזאת, זה לא שלה, היא לא צריכה להתייאש. כי אם היא הייתה מתייאשת, גם שהיא התייאשה, הכסף הוא לא שלה, הוא של בעלה, צריך להחזיר לה אותו. אתה יגיע היום, אתה תחזיר את הנשמה שלך לקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול להגיד לו, הייתי מיואש. כי זה לא הנשמה שלך, זה הנשמה שלו. רבותיי, מה העם הזה לא עבר? דברים מאוד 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 קשים. במיוחד בתקופה האחרונה. כל מה שאנחנו חווים, ואני מקווה שלא נחווה את זה יותר. אבל אנחנו רואים שבמהלך הזמן, במהלך הדורות שעוברים, מתגברים אלינו הרבה דברים רעים. אבל אסור בתכלית האיסור ליפול לדבר הזה שנקרא ייאוש. רבנו, נפלתי. נפלת. למה בגמרא כתוב שבע ייפול צדיק וקם? שבע ייפול אדם וקם, לא צדיק. כי גם הכי צדיק בעולם, בן אדם הכי צדיק שיש, הוא יכול ליפול. הוא יכול ליפול, אין מה לעשות. אבל מה אחרי זה? תקום. אתם יודעים למה רבי עקיבא כל כך מוערך בכל הגמרא? כי כל מה שהוא, הפילו אותו כל החיים, וכל מה שהוא עבר כל החיים, מה קרה מיד אחרי זה? מיד אחרי זה הוא קם. הוא לא נפל. הוא לא נפל לעצבות, אולי הוא היה עצוב. מותר להיות עצוב. מותר לי חוס, אבל תגיד, אבא, אני יודע שאתה עשית לי את זה. זה לא פלוני עשה לי את זה. זה לא זאתי אמרה את זה עליי, אבא, זה אתה, אתה רוצה שאני אשמע את זה ואני אתחזק באמונה שאני לא איפול. איזה מי שעשתה לי טלפון לפני איזה 3 שבועות, אמרה לי, רבנו, אתה לא יודע מה אמרו עליי, איזה דברים קשים, ואני אפילו לא חצי מזה. אני אפילו לא רבע מזה. אני אפילו לא שם. אני לא קרובה לזה אפילו. זה לא אני מה שאמרו עליי. אמרתי לה, תקשיבי צדיקה, את רוצה להתחזק במשהו? בואי תקשיבי. 28 שנה של איסורי גיהנום, דוד המלך עובר. 28 שנה של השפלות, ביזיונות, הילדים שלו נפטרים, הבן שלו אונס את אחותו, את הבת של דוד המלך. הבן שלו רוצה לרצוח אותו. הבן שלו רודף אחריו. איזה דברים הוא לא עבר 28 שנה. לפני שהוא נפטר הוא קורא לבן שלו, שלמה המלך. מביא לו טבעת. על הטבעת הזאת כתוב ג' ז' י'. גזי, מביא לו את הטבעת ליד. אומר לו, אבא, מה זה? אמר לו, כל פעם שיהיה לך קשה אי פעם בחיים, תסתכל על הטבעת הזאת ועל האותיות האלה ותזכור שהבאתי לך את זה. אמר לו, אבא, אבל מה זה האותיות האלה? ג' ז' י', מה זה גזי? אמר לו, גם זה יעבור. תדע לך, גם זה יעבור פעם. הדבר שאתה הכי קשה נמצא בו אי פעם, תדע לך, גם זה יעבור.
אומר לי, אני למדתי את זה מהחיים שלי. שלמה בני, אני למדתי את זה מהחיים שלי. כל מה שעברתי אי פעם. וכל יום אנחנו זוכרים את דוד המלך מחדש. כי דוד מלך ישראל חי וקיים. למה? כי הוא לא נפל. היה לו קשה. תקראו את תהילים. תראו איזה דברים הוא עבר, הדברים הכי קשים בעולם. אבל את כל האנשים הכי מיואשים בכל העולם, היום הוא מחיה. לאדם שקשה לו, מה הוא הולך עושה? איזה ספר הוא פותח? ספר? תהילים. למה? דוד המלך תמן שם את כל הדברים הכי קשים שבן אדם יכול לעבור אי פעם. לא ליפול לייאוש. זה מה שדוד המלך לימד אותנו. אני לא יודע כמה מפה מכירים את זה. מישהו פעם ראה את הסרט הזה, רשימת שינדלר? אתם מכירים? מכירים? איך הסרט? ארוך. נשארת עד הסוף? הסוף של הסרט זה הקטע הכי יפה בסרט. בוא נגיד היום שהכנתי את השיעור הזה, לא מתבייש להגיד, בכיתי איזה 3 פעמים. כי אני כל פעם עובר על על הקטע הסופי. אני רוצה שתבינו מה הוא אומר בסוף. תקשיבו טוב. בקטע האחרון של הסרט, בסיום המלחמה, מגיע שינדלר, אוסקר שינדלר, זה מי שהציל בעצם מלא יהודים בשואה הארורה. הוא היה גוי, הוא לא היה יהודי. הגמרא כותבת עליהם חסיד אומות עולם. וככה הביאו לו מכתב, יצחק, העוזר שלו, בא אליו והביא לו מכתב ואמר לו כך, למקרה שיתפסו אותך, כל האנשים שעבדו אצלך אי פעם במפעל, הם חתומים על זה. קח את המכתב הזה, אם תצטרך להראות להם, שיראו שאתה לא מהמפלגה, עם המפלגה הנאצית, שאתה עזרת ליהודים. מסתכל אוסקר שינדלר על המכתב ואומר לו תודה, תודה רבה לך. ואז עובר איזה כמה שניות, יצחק בא ומוציא לו טבעת, אומר לו כך, הכנו לך את זה פה כולם, זה מתנה בשבילך. מסתכל אוסקר שינדלר על הטבעת וכתוב עליה משהו. מסתכל, אומר לו יצחק, אתה יודע מה כתוב על זה? כתוב על זה, כל המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם ומלואו. שינדלר מסתכל על הטבעת, עונד אותה, מסתכל על כל האנשים שעומדים סביבו, כל מישהו הציל בעצם, לוחש ליצחק באוזן, אומר לו, יכולתי להציל עוד. אמר לו, יכולתי להציל עוד. אמר לו יצחק, לא. לא, אתה לא יכולת להציל עוד. אמר לו, הסתכל סביבך, תסתכל. 1,100 אנשים הצלת. כל אלה פה יחיו בגללך. יחיו בזכותך. הוא הסתכל על האוטו שלו. אומר לו, הרכב הזה היה שווה 10 יהודים. הייתי נותן לו אותו. הוא היה נותן לי עוד 10 יהודים. הייתי יכול להציל עוד 10 יהודים. הוא אומר לו, לא יצחק. אמר לו, הסיכה הזאת שאני עונד אותה, היא עשויה מזהב. הייתי יכול להציל בה לפחות עוד 2 יהודים. עוד 2 יהודים הייתי יכול להציל. ולא עשיתי את זה. אמר לו, הטבעת הזאת שהבאתם לי, יכולתי להציל בה עוד יהודי אחד. עוד יהודי אחד יכולתי להציל. ולא עשיתי את זה. אתם יודעים מי זה הבן אדם הזה? זה בן אדם שהוא גוי, רבותיי. זה לא בן אדם יהודי. זה בן אדם גוי. אומרת הגמרא, חסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא. מישהו חסיד אומות עולם, יש לו חלק לעולם הבא. והגמרא מדברת שם דווקא על גויים. אוסקר שינדלר הזה היה גוי, והוא רוצה להציל יהודים.
חס ושלום, לא לקטרג על עם ישראל. ויש שם אנשים שרוצים להפיל יהודים, להרוס להם את החיים, בגלל כסף, בגלל כבוד, כל מיני רוע כזה, דברים גרועים שאני שומע כל יום. מאה שאני ילד אני רואה את הסרט הזה, תדעו לכם. וכל פעם אני נזכר ברגע הזה שהוא אומר, יכולתי להציל עוד יהודי אחד. ולא עשיתי את זה. יכולתי לעזור לעוד יהודי אחד. לא עשר. לא שתיים, אחד. ולא עשיתי את זה. יכולתי. בסיום הסרט, כולם באים ומחבקים אותו. הוא הציל 1,100 יהודים. זה 1,100 משפחות, רבותיי. זה 1,100 דורות שממשיכים הלאה. למה להרוס אנשים, רבותיי? להבדיל, 1,000 הבדלות, להבדיל, מהגוי, ליהודי. שאברהם אבינו, אומר את הגמרא, אומר את המשנה, מי בבני מנה של אברהם אבינו, גומל חסדים, ביישן ורחמן. למה נלמו לנו הרחמים, רבותיי? שלא יעבדו לנו הרחמים האלה, זה מה שמציל את העם הזה. זה מה שמחזיק את העם הזה. במקום לשאול אותי אם מותר ללכת לים, בספירת העומר, אל תשאל אם מותר ללכת לים. תשאל איפה אפשר ללמוד הלכות לשון הרע, הרב. איפה אפשר לקבל איזה ספרון של החפץ חיים? איפה אפשר להתחזק? אשריך שאתה שומר עומר, כל הכבוד. אבל אל תשכח למה נפטרו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, אל תשכח את זה. אל תהרוס לאנשים אחרים את החיים עם הפה הזה. יושבת כל היום, מרחלת, בוואטסאפ, למה? היית רוצה שחד ושלום ירחלו על הילדים שלך? שיעשו ככה לבנות שלך? היית רוצה שיעשו את זה? אשריכם שהם שומרים. אני שמח בזה מאוד. מי כמוני שמח ששומרים. אבל זה הלכות אבלות. לא לשמוע מוזיקה. כל פעם שתרצה ללחוץ על הפליי לשמוע מוזיקה, אתה תצטרך להיזכר. תסתכל במראה, וואה, אני מזקן, למה אני מזקן? כי נפטרו 24,000 תלמידי חכמים. אני לא לחץ פליי, למה? אסור לשמוע מוזיקה. רבותיי, אני בא אליכם היום, מדם ליבי אני מדבר. כל שיעור אני מדבר את זה. להפסיק לעשות רע לאנשים. רואים את זה אומות העולם? הנה עכשיו שאנחנו לא מסתדרים בכאוס בינינו, באים ותוקפים אותנו. זה הקדוש ברוך הוא עושה את זה, שלא תחשבו. אני אמרתי את זה בשתי שיעורים האחרונים שלי. מי שלא רואה את ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, שני אחים ועוד שני אחים ועוד שני אחיות ועוד שני אחים, הוא לא עיוור, הוא משוגע. הוא משוגע, הוא לא עיוור. עיוור זה אחד שלא רואה. פה אתה רואה, אם אתה לא מתעורר, אתה משוגע. זה שיגעון. יד השם, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, מנסה להעיר אותנו כל יום. עוד פיגוע ועוד, להתעורר אבותיי, להפסיק לעשות רע לאנשים. עכשיו באתי מבית כנסת, בן אדם רב עם מישהו בבית כנסת על ידי. אני כלום ושום דבר, הקדוש ברוך הוא נמצא בבית כנסת. אתה רב עם בן אדם? אתה לא מתבייש בית השם? עכשיו נכנסתי, אמרתי שהיה פיגוע. מה, אנשים כבר לא פה יותר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה לרבי עקיבא תלמיד, קראו לו רבי שמעון בר יוחאי. זה היה תלמיד של רבי עקיבא.
כל שנה מיליון אנשים נוסעים אליו, רבותיי. מיליון איש מגיעים לרשבי בלג בעומר. זה תכף קורה. הזוהר מספר שהיו מגיעים לרשבי זקנים ואומרים לו, רבנו, לא יורד גשם. אין ברכה. רשבי היה מוציא את הראש מהחלון, אומר הזוהר, אומר פסוק מספר תהילים. אומר, מזמור לדוד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, בום, יורד גשם. זה לא חוני המעגל והולך עושה, חוץ מכבודו, כן? הולך, מתפלל. רשבי אומר, פסוק, יורד גשם. איזה פסוק? הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אתם יודעים איזה מזמור זה בתהילים? מזמור קוף למד גימל. אני קראתי למזמור הזה, קוף למד גימל, זה קדושת לג בעומר. זה המזמור. המזמור הולך ככה. שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד, כשמן הטוב על הראש יורד על סקן, סקן הארון, שיורד על פי מידותיו. רבותיי, תראו איזה רמז יש פה. אתה מגדל זקן בעומר, נכון? שיורד על סקן הארון. זה מזמור למד ג' קוף למד ג'. אשריך שאתה מגדל זקן, אבל היורד על פי מידותיו. תתחזק במידות שלך. בשבירת המידות שלך. תתחזק במידת הכעס שלך. אשריך. כל הכבוד. כל מה שאתה עושה זה מעולה התורה והמצוות. אני אישית תמיד שמח לראות כל יהודי שעושה מצווה כלשהי. אבל תשתפר במה שדוד המלך מלמד אותנו. לא חוכמה לפעמים לגדל זקן. לא חוכמה לפעמים ללכת בצניעות. שאלה זה מה זה גם הצניעות הפנימית של האדם. להתחזק במידה של הגאווה. להתחזק בדבר הזה שנקרא עבודת המידות. דווקא במקום שצריך לענות, לפעמים אל תענה. כמו שיש מצווה להגיד דבר הנשמע, יש מצווה להגיד דבר הלא נשמע. אם אתה יודע שמה שאתה הולך להגיד לא ישמעו לך, אל תגיד את זה. זה שבירת המידות. בן אדם מתחזק בשבירת המידות. עכשיו אני רוצה שתבינו, שרשבי, לפני שהוא נפטר, אומר הזוהר, זוהר האזינו, מי היה על ידו? רבי אבא. רבי אבא זה מי שכתב את כל הזוהר. רשבי זה שר בית הזוהר, אבל מי שכתב את הזוהר זה רבי אבא. בואו תקשיבו מה המילים האחרונות של רשבי. תקשיבו. אומר רבי אבא, לא סיים בוצינה קדישה, זה רשבי, הוא קורא לו בוצינה קדישה, זה הנר, הנר הקדוש. לומר, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד עולם, וככה רשבי נפטר. אומר רבי אבא, אתה יודע איזה מזמור זה? זה מזמור קוף למד ג' בתהילים. איזה מזמור זה? הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. איך מסתיים המזמור הזה? כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד עולם. הדבר שיש בו הכי הרבה ברכה בעולם, זה מה זה? שבת אחים גם יחד. רשבי הקדוש נפטר מן העולם, ואיזה מזמור הוא אומר? את המזמור הזה. רשבי היה עליו איזה מחלוקת. אתם יודעים לאן הוא ברח? הוא ברח למערה. אני אמרתי לעצמי, למה הוא בורח למערה? למה אתה בורח? אתה רשבי, מה יש לך לברוח? אתם יודעים למה? מחלוקת חייב לברוח. איפה שאין שלום, תברח. איפה שיש בלגן, לשון הרע, רכילות, תקום, תלך. יש לך איזה חברה כזאת, תדעי, מסוכנת מאוד. תדעי, את בבעיה מאוד גדולה. תדעי, אם תהיה לידה ויקרה משהו, גם את טיפלי בזה. דבר מאוד מאוד גרוע זה חברה רעה שיש שם כל היום אנשים שהורגים והורסים אחד לשני את החיים. אל תשב שם. אל תהיה שם. במקום הזה. אל תשב שם. תקום, תלך.
ישאלו אותך למה אתה הולך, מחילה, אתם כל 10 שניות מאכילים אותי כזית חזיר. מה? כן. מי שעובר על לא תלך רכיל בעמך, הוא עובר עליו מהתורה, זה כמו שהוא אכל כזית חזיר. מישהו פה רוצה לאכול חזיר? לא. נכון? זה בדיוק זה. מי שמרחל כל רגע עובר על הלב הזה מהתורה, לא תלך רכיל בעמך. זה כמו לאכול חזיר. יותר גרוע מזה אני אגיד לכם. הרמב״ם פוסק להלכה שמי שמדבר לשון הרע, כמו תלמידיו של רבי עקיבא, כמו שמגלה לנו המהרש"א, אין לו חלק לעולם הבא. שמעתם מה אני אומר? זה לא אני אומר את זה. זה הרמב״ם אומר את זה. הפה של הבן אדם יכול להרוס לו את כל החיים. יכול להוביל אותו, אומר הגאון מווילנה, הגר"א הקדוש, למדרון הכי תלול שיש בעולם. לשאול תחתית. יש כזה מדור, הוא אומר, הגאון מווילנה, בגיהנם שנקרא שאול, לשם הפה שלו מביא אותו. אבל לא צריך את העולם הבא בשביל הגיהנום. לפעמים הגיהנום כבר מגיע לכאן. שרע לך בחיים, דע לך, אתה בתוך הגיהנום עכשיו. תעשה חשבון נפש עם עצמך. במי פגעת? למי עשית רע? כל עמל האדם לפיו, לפה שלו, אומר שלמה המלך. כל מה שאתה עומל, אתה הורס בפה שלך. כל החלוקות מזון שעשית עד עכשיו בפסח, אשריך, כל הכבוד. מצוין. אבל אתה הרוס את זה עם הפה. עשית יופי, שתוק. לא, השם ימח... השם לא... ועל הכל, אומר הזוהר, ועל כולה מחל קודשה בריחו. על כולה, על הכל. חוץ מלישנה בישה. חוץ מהלשון הרע. תראו מה זה, אנחנו עכשיו באבל צריכים לראות 33 ימים על מישהו שדיבר על מישהו לשון הרע. לא שומעים מוזיקה, לא עושים שום דבר. למה? רק בגלל הדבר הזה. על הלשון הרע הזה. בבקשה ממכם, רבותיי. תיקחו את השיעור הזה. תיקחו את השיעור הזה איתכם. שואה ארורה פוקט אותנו כל הזמן. כל רגע. אנחנו בתוך שואה, אנחנו לא רואים את זה פשוט. אנחנו חושבים מה שהיה לפני 80 שנה זה השואה. יש גם עכשיו שואה. רוצים להרוס אותנו, בין מבית, בין מבחוץ. היהודי הזה, אוסקר שינדלר, רצה להציל יהודים. עוד! ויש אנשים שרוצים לדחוף את היהודים לתוך המזבלה. אומר לך, אני אדרדר אותם לתוך המזבלה. תדעו לכם, אומר הגאון מווילנה, הגר"א הקדוש אומר, מי שאומר לך רק מלחמת אחים תציל את המצב פה, הוא ערב רב. הוא לא מזרע ישראל. זה לא אני אומר את זה, זה הגאון מווילנה אומר את זה. מי שאומר לך מחלוקת, לשון הרע, כל היום הוא מדבר על תלמידי חכמים, כל היום רק התורה בפה שלו, הוא לועס אותה, זה ערב רב. זה לא מזרע ישראל. כי זרע ישראל זה רחמן, זה גומל חסדים, זה ביישן, זה רחמן. זה עוזר לאנשים. זה לא הולך ואומר לך, מלחמת אחים עכשיו. מלחמת אחים, אתה ערב רב, אתה לא יהודי. אז מה אם יש לך ברית מילה? אז מה אם אשך הייתה יהודיה? אבל הנשמה שלך רקובה מבפנים. כי אתה רוצה מלחמה. איפה שכתוב בתורה מלחמת אחים, ליד זה כתוב חורבן. איפה שכתוב בתורה שנאת חינם, ליד זה יש חורבן. ליד זה. ואתה אומר לך, מלחמת אחים? לא משנה מי אתה, ראש עיר, כנסת ישראל, לא משנה, אתה חבר כנסת, לא משנה מי אתה. אמרת מלחמת אחים, אמרת שאתה רוצה מלחמת אחים, לא משנה. אם אתה עם כיפה, אם אתה בלי כיפה, אם אתה אמרת את זה מלחמת אחים, דע לך. הגאון מווילנה אומר, אתה ערב רב. זאת היא הגלות האחרונה. גלות שעם ישראל נלחם בערב רב. שרוצים לקחת אותנו כל הזמן למלחמות. כל הזמן הוא רוצה לקחת אותך למלחמה. אין מלחמה. לא ניפול לייאוש. לא נלחם בהם. הם מסכנים מאוד. הם שבויים של התקשורת.
הם שבועים. אבל מי שאומר לך, אני רוצה להילחם בך, כי הדעות שלך ככה, וזה ככה, ואתה נראה ככה, הוא לא מזרע ישראל. זה לא אני אומר את זה. זה הגאון מווילנה אומר את זה. רבותיי, אני מבקש מכם, בכל לשון של בקשה, אל תעשו לאנשים אחרים רע. אל תעשו את מה שלא הייתם רוצים שחד ושלום שיעשו לכם. או יותר גרוע. פה החבר'ה פה, עוד הרוב הם צעירים. אל תעשו לאנשים אחרים מה שלא הייתם רוצים שיעשו לילדים שלכם. שיתעללו בהם. אל תעשו את זה. אל תתעללו באנשים אחרים. להפך, תמיד תדרשו שלום. תמיד תדרשו שלום. אם אתם רואים שאי אפשר, תלכו משם. אבל לדעת שאתם עשיתם הכל למען השלום. שלא יהיה לנו עוד זמן כזה חד ושלום של תלמידי רבי עקיבא. שתראו איך התורה מלמדת אותנו. אפילו שיש לבן אדם הרבה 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 תורה, המון תורה, הכי הרבה תורה. אבל אם אתה פגום הזה בדבר הזה שנקרא נבלות הפה, אבו נבלות הפה, דע לך, אתה מביא אסונות עליך ועל העולם כולו. זה היה השיעור שלנו היום. לא ליפול לייאוש ולא לעשות לאנשים רע. למדנו לא ליפול לייאוש מרבי עקיבא, שכל מה שהוא עבר אי פעם, כל החיים, והוא עבר הרבה מאוד. הרבה הרבה מאוד. הוא לא נפל לייאוש. הוא לא נפל לייאוש. ואומר החפץ חיים, יש לו ספר שנקרא חומת הדת. חומת הדת. זה הספר שלו. אומר, אתם יודעים מה אפשר ללמוד מרבי עקיבא? שאתה חושב, לפעמים, איך אני אעשה, אין לי הרבה אנשים. רבי עקיבא, היה לו 24 אלף תלמידים וכולם מתו. כולם מתו. במיטה משונה. זה היה הכי מקום ליפול, אומר החפץ חיים. אבל הוא לא נפל. הוא אסף חמישה אנשים. חמישה אנשים, חמישה תלמידי חכמים. וכל זה התורה שלנו. אומר החפץ חיים, מפה תלמד דבר גדול מאוד. ענק שבענקים. אתה מקבץ אנשים לשיעור תורה. 10, 15, 20, כמה עשרות שיש פה. אתה יודע מה הולך לצאת מזה? לא. אתה יודע, אולי יצא מפה מישהו, יגיד, זהו, אני מתחיל ללמוד תורה כמו שצריך, מתחיל להיות בן אדם. אתה לא יודע. אתה לא יודע מה זה המעלה של הלימוד תורה. אומר החפץ חיים בספר, חומת הדת. אתה לומד מרבי עקיבא. בסדר, היה לי כך הרבה תלמידים, היה לי מלא. אבל לארגן שיעור תורה, חמישה תלמידים היו לו. תראו איזה תורה נהייתה לנו מזה. כולם מכירים אותם. רבי מאיר בעל הנס, תכף היולה שלו. רבי יהודה בר אילאי. הדרך מרשב"י כולם עוברים אצלו. רבי שמעון בר יוחאי. אם רבי עקיבא היה מתייאש, לא היה לנו תורה היום. הוא לא התייאש. הוא לא נפל לעצבות. להפך, הוא המשיך הלאה בחיים. אמר, מפה אני קם. כי נפלתי, קמתי. לא מתייאש. זה הסוד של העם היהודי. הסתכלו אחרי שסיימנו את השואה, דבר הכי גרוע בעולם שקרה לנו, באותה תקופה. מה קרה מיד אחרי זה? קמה מדינת היהודים. קמה מדינת ישראל. שמתם לב לזה? מהמקום הכי גרוע, צמחנו למקום הכי גבוה. למה? מהנפילה, תמיד אפשר להגיע יותר גבוה. כי הנפילה זה המקום הכי נמוך. די, מפה אי אפשר לרדת יותר. מפה אפשר רק לעלות. לא משנה מה עשית, לא משנה מה היית, לא משנה מה הסביבה עשתה לך, לא משנה, דע לך, מפה אתה רק יכול לקום, לא ליפול. הקדוש ברוך הוא יברך את המשפחה הזאת, משפחת דתי היקרה, בכל הברכות שבתורה, שכל פעם שאני מגיע לפה זה כמו הבית שלי פה כבר. אני חושב שזה אחד המקומות שעשיתי בהם הכי הרבה שיעורי תורה, בכל השנתיים האחרונות, איתי נגיע לפה פעם הרבה יותר, כן, זה אתה השם שם, וגם הוא השם, זה שאני כבר לא מגיע לפה. אבל השתבח שם הולד שהזמינו אותנו, ואני שמח בזה מאוד, אני מכיר להם תודה ענקית, שהם תרמו מהחלקת אלוקים שהשם ככה הוא חנן אותם, לעשות במקום הזה שיעורי תורה, זה לא מובן מאליו רבותיי. לתת מהבית שלך, מהחשמל שלך, מהכיסאות שלך,
לעשות שיעור תורה זה לא מובן מאליו. זה דברים גדולים מאוד, נשגבים. ואני מודה להם על זה, באופן אישי, שמזכים אותי לזכות את הרבים בשיעור תורה, שהוא מצולם פה גם, והוא יעלה, עזרת השם, לכל הרשתות החברתיות שלנו, ויראו את זה אלפי אנשים ברחבי הארץ בעולם, ויצאו מזה גם כמה תקצירים, אני מאמין. אבל אני שמח בזה מאוד. ואם אני שמח בזה, קל וחומר שהקדוש ברוך הוא גם שמח בזה. בשיעור תורה, שאולי אחד מפה, אחת מפה, תפסיק לעשות משהו לא טוב. תבין מה זה הימים האלה של ספירת העומר. תבין שאסור ליפול לייאוש גם אם היית בן אדם הכי גרוע בכל העולם כולו. ועשית דברים מאוד גרועים. אבל ליפול לייאוש אסור. אני מודה לכם. אני מודה למי שתרם את הצילום וגם את העריכה שיש לנו פה היום. שבעזרת השם, השם יתברך ישלח לו ברכה והצלחה ובריאות איתנה לו ולכל משפחתו. הוא ביקש שאני ככה לא אגיד את השם שלו, אבל הוא אמר לי שבעזרת השם הצילום הזה יהיה לו להצלחה ולכל הברכות שבתורה בעזרת השם. תודה רבה לכם ששמעתם אותי. וכל מי שירצה להזמין גם שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לבית כנסת, או לכל שמחה טובה או אחרת, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן עכשיו, 052-977-1033. עוד פעם אני אזכור, 052-977-1033. תודה רבה לכם, קהל קדוש, תודה רבה לכם שבאתם ושמעתם אותי. מקווה שהתחזקנו פה כולם בעזרת השם, ושמתוך יום השואה הזה נצא לאור גדול ולישועות גדולות, ובעזרת השם משיח צדקנו יגיע במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה המלך אשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.